שלום, אני אבי בראל, מכירים אותי כאלברט בן הראש, משפחת בן הראש, מקריית אתא, משפחה גדולה מאוד, עם 21 אחים ואחיות, שעלתה לארץ ב-1954. הברצתי את השם ב-1981, מכל מיני סיבות שלי. התחנכתי כמו כל הילדים, כמו אחים, בקריית אתא בעיקר. למדתי בבוסמת והגעתי לצבא, לחיל השריון. באיזה שנה התגייסת? ב-9 למאי 1967 התגייסתי לצבא, הגעתי לשריון, מחזור מאי מה שנקרא, ועשיתי טירונות. ולאחר הטירונות פרצה מלחמת ששת הימים, או להערכתי במהלך הטירונות, ובעצם לקחו אותנו לכל מיני עבודות תגבור, עבודות שמירה, עבודות סיוע, סבלות במרכאות מה שנקרא. לא ממש לחמתי במלחמת ששת הימים, וזה היה מבחינתי פספוס. אחים שלי הבוגרים יותר, כן, לחמו במלחמת ששת הימים. את השירות הסדיר שלי בעצם התחלתי לאחר המקצועות, התחלתי בחטיבה 7, בגדוד 82 של אורי אור, היה אז המגד. בתור איש צוות? לא, בתור מתק. זאת אומרת, מי? ממקצועות אני עברתי ישר לקורס מתקים, לא היה זמן בין מקצועות לקורס מתקים, ואחרי קורס מתקים הגעתי לגדוד 82, אורי אור היה אז המגד, הייתי שם מתק. במשך הזמן הייתי גם רס"פ, ומשם יצאתי ב-69 לקורס קצינים. לאחר קורס הקצינים שיפצו אותי בחטיבה 188 בגדוד 53. ושם בעצם נשארתי עד השחרור ב-1970. איך הרגשת בשריון, בטנקים, המשמעת, העניינים הטכניים? איך הרגשת? לא הייתה לי בעיה עם משמעת. כשגדלים בבית כזה גדול, אתה חייב משמעת וחייב סדר כדי להיות אחד בתוך להסתדר עם כולם. וכדי שהכל יהיה מסודר, לא הייתה לנו בעיה עם משמעת בכלל. המשפחה הייתה גם דתית, והיינו מאוד מאוד מחונכים ומושמעים. עם העניין הטכני לא הייתה לי בעיה, כי אני למדתי בבוסמת במגמת מכונאות רכב. דווקא זה מאוד משך אותי, העניין הטכני, ובמקצועות גם גיליתי דברים מאוד יפים, והעשרתי את הידע. ברמה הטכנית לא הייתה לי בעיה של צפיפות, ההפך. העוצמה של הטנק, האמת היא, כבשה אותי. לא התחרטתי שנפלתי מקורס קצינים בתחילת הדרך. מקורס טייס, סליחה. מקורס טייס. והגעתי לשריון. העוצמה של הטנק הייתה דבר שלא הכרתי בעבר. ידענו על צנחנים וידענו על גולני וכל הסיפורי הקרב הגדולים על החרמון וכולי, אבל כשאני ישבתי בטנק, גם בעיקר כקצין בתור מפקד מחלקה, השתתפתי בימי קרב גדולים וקשים ברמת הגולן במסגרת חטיבה 188. ידעתי שעוצמה של מחלקת טנקים היא כמו גדוד של חירניקים, כמו שאנחנו קוראים להם בשריון. ועם זה היה לי דווקא טוב מאוד, האחדות, הצוות, האווירה, אגב, בגדודים שאני לפחות הייתי בהם. החבר'ה. הייתה אווירה ממש ממש מצוינת, ככה ש... לא הייתה לי שום בעיה להיות בשריון, ההפך, אני המלצתי גם לאחים הצעירים שלי להתגייס לשריון. אחד הגיע לשריון, אבל בתור קצין חימוש, לא בתור
טנקיסט. ב-1970 השתחררתי, ולאחר תקופה לא ארוכה עשיתי קורס מ"פים במסגרת מילואים, אז הייתי. ולאחר מכן, ב-71 התגייסתי למשמר הגבול, כקצין בקבע במשמר הגבול. בעצם מאותו רגע לא הייתה לי יחידת אם, לא הייתה לי יחידת קישור בשריון, לא היו לי חיילים, לא היו לי צוותים, ולא הייתה לי יחידת אם אורגנית. לא ידעתי כמה זמן אני אשאר במשמר הגבול, כמה אפיזודות שהשאירו את חותמם במהלך שירותי במשמר הגבול. היה הפיגוע של המחבלים בקריית שמונה ב-1974, ולאחר מכן, חודש לאחר מכן, הפיגוע הגדול בבית ספר נתיב מאיר במעלות, ששם נרצחו תלמידים ותלמידות בעיקר של בית ספר בצפת שלנו שם במסגרת טיול שנתי. לאחר האירוע הזה, בקרוב לשחרורי ממשמר הגבול או הפסקת השירות, שהחלטתי ללכת ולעשות דברים אחרים, בעקבות האירוע בנתיב מאיר, פנה אליי מפקד החטיבה המרחבית בברנית, שהייתה אחראית מבחינת השטח גם על מעלות תרשיחא באזור, וביקש ממני להתגייס לקבע ולהיות מפקד עיר. מעלות הייתה אז עיירה בת 3,000 תושבים, עדיין לא הייתה עיר. די מוזנחת, די פרימיטיבית אפשר להגיד, כאשר כמעט 80% או 90% מהתושבים היו יוצאי צפון אפריקה, שהגיעו ממרוקו בשנת 57. ואחת הסיבות שהוא ביקש ממני להיות כאן, זה היותי מרוקאי ודובר השפה ומכיר את המנהגים שלהם. הוא אמר, זה רק לחצי שנה, משהו כזה, והחצי שנה הזו נמשכה שלוש שנים. לאחר מכן פרקו את המפקדות האלה ביישובי הספר, ויצאתי לחיים האזרחיים. אני רוצה להגיע למלחמת יום כיפור, שבעצם תפסה אותי באמצע השירות במשמר הגבול. אני לא הייתי בטוח בכלל שיקראו לי, מכיוון שלא הייתה לי שום יחידה. אני הייתי בקבע, לא עשיתי מילואים במהלך 3 שנים, ולא דיברו איתי מהצבא כמעט כל התקופה הזאת. הייתי בבית הכנסת עם כל המשפחה, האחים והאבא. בכפר עתה. בקריית עתה, כן, כן. בקריית עתה. ואז הגיע אליי שוטר, מאחר והייתי במשמר הגבול, מבית ספר לשוטרים, הייתי בתקופת לימודים שם, ואמר, הגיע מברק שאתה חייב דחוף להגיע לג'וליס. זה היה ביום הראשון של המלחמה. התארגנתי, ולמחרת בבוקר נסעתי לג'וליס, לא היו לי אפילו מדים ירוקים של הצבא, כי לא עשיתי מילואים. והגעתי לג'וליס עם מדי משמר הגבול, עם דרגות משמר הגבול, ששם לא הכירו אותם כל כך, עם המדים הבהירים, הלבנים. ושם בעצם קיבלתי את ההנחיות לארגן את יוצאי חול, שהגיעו הרבה מאוד אנשים מחול, חלקם הגדול או רובם לא ראה טנקים 7-8 וגם 10 שנים, כמובן שלא עשו מילואים ולא התאמנו, והייתה בעיה גם מבחינת שפה, חלק דיבר עברית פחות או יותר נורמלית, השאר חלק לא כל כך. אמרו לי, לך, נמצאים על המגרש מסדרים שם, קבוצה גדולה מאוד של אנשים שהגיעו מחול, אגב, בכל הגילאים, היו שם צעירים ומבוגרים, בעלי משפחות, ואני בסך הכל הייתי בחור צעיר, בן 24 שהגעתי לשם. והתחלתי לצוות, תותחנים לפה, נהגים פה, מתקים לכאן, טענים,
התחלתי לסדר אותם, ארגנתי 11 צוותים, שאלתי איפה הטנקים, התחילו לחפש, בסוף אמרו, טוב, תיקח את הטנקים ממגמת תותחנות. ארגנתי את הטנקים, ציוותנו אותם, זיוודנו אותם כמובן, חימשנו אותם, תוך כדי נתנו לחבר'ה האלה, אני נתתי בעיקר לחבר'ה האלה, וחלק מהמתקים או הקצינים שעוד זכר או שעבד קצת פעמים שוטים, נתנו להם תרגולות, כיוון, כוונות, תאום כוונות, תרגולות, עלייה, פריסות, זחל, כל מה שיכולנו לתת בשעות המעטות שהיו לנו, עד שקיבלנו את ההוראה לצאת לה. הגיע לכם מידע מה קורה בקו החזית, ברמה, בסיני? תראה, המידע היחיד שקיבלנו זה כבר בהתחלה, כאשר הגיע השוטר, ואנחנו רואים את ברחובות, את כל המכוניות ביום כיפור, ואת האנשים, פתחנו את הרדיו וידענו שיש מלחמה, מלחמה קשה שנכפתה בהפתעה. לא ידעתי אז את הרמת הסכנה שריחפה מעל מדינת ישראל. לא ידעתי את עוצמת ההפתעה ואת עוצמת המכה הראשונה בעצם שהצליחו הצבאות של מצרים וסוריה להנחית עלינו, כי אני דור, מה שנקרא, חיילי 67, על האופוריה של מלחמת ששת הימים גדלנו, ואחר כך קו בר לב, שאמרו לנו שהוא עמיד וחזק ושום דבר לא יעבור אותו, וזה בעצם מה שהפתיע אותי במלחמה. ידענו שכשהגעתי לג'וליס, ידעתי כבר שהמצב הוא מצב קריטי, מצב קשה, ובעצם מלקטים כל טנק וכל נגמש וכל חייל כדי לנסות ולעזור. את כל הדברים האלה ידענו. לאחר שארגנו את הטנקים, שואל, אוקיי, מה קורה עכשיו? אם צריך לרדת לרפידים, נמצאת שם אוגדה של ברן, אוגדה 161. איך אני נוסע? איפה המובילים? אני שואל בתמימותי. אומרים, איזה מובילים, איפה אתה חי, אתה נוסע על זחלים, אין מובילים, הכל כבר תפוס. טוב, אוקיי, נתנו לי מפה, אמרו לי לאן להגיע, ובעצם התחלתי לנסוע על זחלים, גדול לאורך מישור החוף, עברנו את הרצועה והגענו לביר גבגפה, זה היה מאוחר מאוד בלילה. הכנסתי לאוגדה, ברגע ששמעו שאני הגעתי עם 11 טנקים, הייתה שם שמחה גדולה מאוד וצהלה בחדר הישיבות עם מפקד האוגדה וכל מחט, אני צריך, אני רוצה, התחילו להילחם מי ייקח את הפלוגה שלי. בסופו של דבר, אריה קרן, חטיבה 500, לא הכרתי, שובצתי אליו ומשם הגעתי לגדוד 433 של נחום זקן. למעשה, באיזה יום זה היה? זה היה ביום השלישי למלחמה בבוקר. זאת אומרת, האמת שהגעתי כבר, כן, ביום השלישי כבר הייתי בגדוד של נחום זקן, של המלחמה. זה בתשיעי לחודש. בתשיעי לחודש. הייתי כבר בגדוד של נחום זקן, עשיתי היכרות עם נחום, עם שאר הקצינים, ובעצם נכנסתי למלחמה, לא הייתה... איפה הם היו? הם היו בקרבות בלימה בסיני, לפני נדמה לי, או בקו של המעוזים. עד כמה שאני זוכר, אני לא בטוח איפה הם היו ביום השלישי. ושם בעצם הצטרפתי לקרבות הבלימה של הגדוד ביחד עם החטיבה. קרבות שנמשכו, כולל הקרב שין בשין הגדול על האגמים, הגדול והקטן. ועד ה-18 לחודש, נדמה לי זה היה שיום הצליחה של התעלה, שבה בעצם התארגנו לצליחת התעלה. עד צליחת התעלה, הצלחת לשרוד עם כל הטנקים? לא עם כולם. אני חושב, מטב זיכרוני, שני טנקים נפגעו, אחד שלי, שחטפתי פגז חש במהלך השין בשין,
חטפתי חש, כן, חודר שריון בטובה למטה, שפרק את המסכום ואת הגלגל עינה ואת הכל, ועברתי לטנק אחר. והצוות יצא בשלום? הצוות יצא בשלום, כולנו יצאנו בשלום, לא היו נפגעים. ואחר כך טנק אחר נפגע בצריח. היו שם נדמה לי שני פצועים שפונו, השאר היו בסדר. והטנק פינה את עצמו בכוחות עצמו, זאת אומרת על זכלים, הוא יכל עוד, הטנק עדיין היה במצב נסיעה, עד שהחבר'ה של החימוש קלטו אותו ופינו את, את האנשים, את החיילים אחורה. ואחר כך אני החלפתי עוד פעם אחת טנק, כאשר בקרב שין בשין הגדול שהיה, זה החטיבה המצרית? החטיבה, זה אוגדה מצרית, זה דיוויזיה, זה לא חטיבה, זה הדיוויזיה. שנה לאורך האגמים, בשטח שלנו, נכון. צפונה, לנסות לאגוף לשבש, אותם. לשבש את המעברים, את הצליחה. נכון. והאוגדה של ברן עשתה למערב והשמידה אותה. נכון. אנחנו היינו שם במערב, במסגרת המערב, אני לא ציינתי שעל הטנק שלי בנוסף לחיילים לצוות, בחלק מהמלחמה היה קצין הסיוע הארטילרי, בחור מדהים בשם אבי וידר, שהתחברנו גם מאוד כי היה אדם חמישי בתוך הטנק. וכאשר אמרו לנו שיש את החטיבה המצרית הזאת שמנסה לאגוף, ביקשתי ממנו לעלות עם מכשיר קשר שהיה לו קטן, על הגב, נדמה לי מכשיר קשר 24, עד כמה שאני זוכר, עברו בכל זאת איזה שנה, שנתיים מאז. מקוף 25. מקוף 25 כנראה. ואמרתי לו לעלות על איזשהו טל, של, שם בגובה בערך של איזה 7-8 מטרים, טל כזה שהיה, אנחנו היינו מתחת מאחורה בטל, ואמרתי לו, כשאתה תשכב, וכשאתה רואה את החבר'ה האלה של החטיבה הזאת מתקרבת לכיוון שלנו, או שיהיו בקו ישיר, בוא נגיד, או בקו ניצב לטנקים, תודיע לי שאתה רואה אותם. באמת כך היה, הוא מאוד מאוד פחד לרדת מהטנק, הוא נורא נבהל בהתחלה. הוא עלה לגבעה, ואחר כך הוא דיווח לי שהוא רואה את ה... טנקים והורי נגמשים שמובילים את השיירה, ולפני כן איזושהי מסעית ומסעיות שהייתה, שהיו אחרי כן. וטוב, נתתי פקודה לחבר'ה שלי, שלטנקים פרסנו לרוחב הסוללה הזאת, או הטל הזה, ועלינו למעלה, תפסנו עמדות, ובעצם התחלנו לצלוף בהם בכל הזה, הייתה שם מאומת אלוהים, חלקם הגדול ברח, הם ירדו מהמסעיות, עזבו את הטנקים, התחילו לברוח ברגל לכל עבר. אני לא שמתי לב שמעבר שרחוק מהכביש הזה שבו, השביל הזה שבו הם נסעו, היו טנקים מצרים, שבעצם השקיפו עלינו. אני כנראה השתהיתי מעל לזמן הנכון בעמדה למעלה, ו... ירדתי לטובה, לצריח, סליחה, כדי לראות מה התותחן רואה ולשאול אותו, כי התותחן אמר, אני רואה טנקים רחוב, ואני לא רציתי לרדת פשוט לראות מה הוא רוצה להסביר לי, כי הוא בקושי הוא היה אנגלי, הוא דיבר במבטא אנגלי ולא כל כך, ביטא את עצמו כמו שצריך. ירדתי למטה להסתכל על ה... בפריסקופ, על מה הוא מתכוון, לכוון אותי מה הוא רוצה. ואז חטפתי פגז, זה היה חש, שפגע בצריח, מקבע הצריח, ולמעשה ריתך את מקבע התותח, ריתך אותו לצריח, ואי אפשר היה לזוז עם זה. גם אז נאלצתי לסגת אחורה ולהחליף טנק נוסף, לא היו נפגעים. עוד שאלה, עד הצליחה. העניין של החי"ר המצרי, הסאגרים, ה-RPG, יצא לך להתקל? קודם כל, עם החי"ר המצרי יצא לנו להתקל ולהיפגש לכל אורך ימי הלחימה
בוא נגיד שכשבוע אחרי שהתחילה המלחמה, והם התחילו להבין שאנחנו מתחילים להתארגן ולהילחם ולעצור, בעיקר הרבה מאוד מסעיות או נגמשים של חיר. חלקם אגב טעו בדרך, שהם לא ידעו לאן ללכת, היה איזשהו רכב עם חיילים שהוא פשוט נסע לכיוון החניון שלנו בלילה. כן? הוא כנראה התבלבל ונסע ככה דוך לתוך החניון לילה שהיינו בו באחד מבסיסי הטילים המצרים שהיו אז נטושים. כמובן שסגרים אנחנו ברחנו מהם כל הזמן. אני אישית בטנק שלי חטפתי סגר בחלק האחורי במחל דלק אחורי. שם היה איזשהו סיפור קטן ששלחו מחליות לתדלק את הטנקים לפני הצליחה. והייתה איזושהי שוחה גדולה, היה מגיע טנק, נכנס לתוך השוחה, המחלית הגדולה, זה אני חושב אולי 25 אלף ליטר, או לא יודע כמה היה שם במחלית הענקית הזאת של סולר, של בנזין, סליחה, אז היה בנזין, השוטים היו מבנזין, לא בסולר. לא, היה סולר, היה שוט קל. שוט הקל, אני הייתי עם צנטריונים, אני חושב. לא זוכר, אולי סולר, אני חושב סולר, יכול להיות. יכול להיות שזה היה סולר. מג'וליס. כן, אז זה שוטים קלים. אז היה שוט קל. שוט קל. ואז הגיע התור של הפלוגה שלי ללכת לתדלק, ואני תוך כדי הנסיעה לכיוון התדלוק, אני מקבל מה שנקרא חררה. אני רואה מחלית כזאת עומדת, בחוץ, חשופה לגמרי, מגיע טנק, נכנס פנימה לתוך השוחה, מדדלק ויוצא החוצה, והמחלית עומדת, חשופה לגמרי לכל טנק או כל מה זה. כשאני הגעתי לשם, אני לא נכנסתי לשוחה, דבר ראשון, אמרתי לנהג, אתה עכשיו נכנס של המחלית, אתה מכניס את המחלית עכשיו לתוך השוחה. כי אם אתה נדלק, אין יותר תדלוק טנקי. ואז בעצם הכנסתי אותו לתוך השוחה, ואני עמדתי על שפת השוחה ותדלקתי. ואז טיל סגר שלא הכרתי קודם, אני פעם ראשונה שנתקלתי בטילי סגר, זה היה במלחמה הזאת. אני שומע את המעוף שלו באוויר, את החיתוך האוויר שלו, ואני מרגיש את הפגיעה, הוא פגע במחל האחורי של הטנק שלי. מעבר לזה, הרבה מאוד נונטטים שנתקלנו בהם. במיוחד, גם כאשר עשינו את קרב השין בשין. והם היו על האגף, אם אנחנו היינו עם החזית, עם הפנים קדימה, לכיוון האגמים, הם, הנונטטים עמדו בתעלות, כמו הדוקטרינה הסובייטית, כן, שישבו בתעלות כאלה, חפורות, ועמדו שם, היו שם נונטטים שצלפו בנו מהצד. אני הייתי הפלוגה השמאלית, נגיד הדרומית, לצורך העניין, הדרומית ביותר, ואני רואה שסגרים פוגעים, בעיקר העיפו תאי זיווד וכאלה, והם פשוט התרידו. ואז אני, זה היה במרחק של בערך 150 או 200 מטר, אמרתי לנהג שלי, כך שמאלה, נסענו לכיוון התעלות, מה שנקרא חזיתית, רק אני בזה, את שאר הטנקים השארתי במקום. הגענו לתעלה, תעלה לא הייתה עמוקה מדי, וכיוונתי לו להיכנס, אולי זה יישמע סדיסטי מדי, להיכנס עם זחל אחד לתוך התעלה וזחל אחד מחוץ לתעלה. פשוט עמדנו ככה. אמרת לו, סע. הוא פשוט נסע, הם כמובן נפוצו לכל עבר, מה שהצלחנו לדרוס דרסנו וכולי, ולאחר מכן חזרנו לגדוד. הקרב הגדול כמובן היה הקרב בסואץ. תספר רק מי הצליחה, מי המעבר של הגשרים, עד הגעה להירסו את זה. טוב, את הצליחה אנחנו עשינו כמו כל מי שעבר אותם, ראינו גם את
בגדוד 430, שנדמה לי חצה לפנינו, ראינו טנק שחטף פגז על הגשר, ראינו טנק אחר שנפל לתוך התעלה, ראינו את המראות האלה, וכמובן הייתה שם הפגזה מצרית בלתי פוסקת. לא עברתם על גשר הגלילים? לא, לא. עברנו כבר על הגשר, נדמה לי של הרפסודות שהיה יותר, כן, על הגשר הזה, אנחנו לא עברנו על גשר גלילים. וטוב, משם התחלנו מלחמות על בסיסי טילים שעשו שמות במטוסי חיל אוויר שלנו, והתקדמנו פשוט לכיוון, לכיוון תעלת המים, כמה שיותר להיכנס לכיוון, לכיוון מזרח, לכיוון מערב. ולא, זאת אומרת, מעבר ל, לא היו כוחות, עד כמה שאני זוכר, לא היו כוחות גדולים, מאורגנים, שנתקלנו בהם בדרך. היו מחלקות של טנקים, אולי פלוגה, נגמשים היו הרבה מאוד, חיר היו הרבה מאוד. לא ראיתי, אני בכל אופן, כן, יכול להיות שאלה שלפני, כן, לא נתקלנו באיזושהי התנגדות ממש רצינית. לא הייתה התנגדות רצינית. וידענו שאנחנו מתקדמים ומתקדמים, לא ידענו בכלל, אני בכל אופן כממפי לא שמעתי ולא ידעתי שהולכים ללכת לכיוון סואץ. שם שהולכים מערבה מערבה ולא לרדת דרומה עד לכיוון סואץ. ובאזור של תעלות המים היו שם הרבה מאוד פלחים שהסתובבו שם, כמובן שלא עשינו להם שום דבר, ובין הפלחים מפה היו גם חיילים, היו נונטטים כאלה, אבל באמת שרידים, אני לא זוכר שהיו שם מסות או משהו שיצריך הערכות מיוחדת אצלי בכל אופן, כן, מה שאני ראיתי בנקודת המבט שלי, יכול להיות שאלה שעברו לפנינו ראו דברים אחרים. ואז ב-22 לחודש הגיעה הפסקת האש הראשונה, די נחנו. נעצור. מתי שמת מג על הטנק? כן, לא סיפרתי לך על המג. ביום השני, אחרי שהצטרפתי לגדוד של נחום, תוך כדי מלחמה, אני רואה נגמש די שרוף, פגוע, ויש עליו מג. אני הודה שאני לא מכיר את הנגמשים האלה. אני ראיתי אותם ככה עומדים, עולה מקרוב, אבל אף פעם לא עליתי על נגמש כזה. אבל ראינו שהוא פגוע, והוא לא היה, עד כמה שאני יודע, הוא לא היה של, של הגדוד שלנו, או של, של היחידה שלנו, אלא משהו שנשאר שם כנראה מלפני, באותו יום או יום קודם. ואני רואה שיש עליו מג, ככה נוצץ, יפה. אצלנו הטנקיסטים הסתפקנו ב-0.3, שכל 10 כדורים הייתה לו, היה לו איזה מעצור או משהו שאנו צריכים לתפעל. לקחתי את המג הזה, ירדתי, לקחתי את המג עם החבר'ה שלי, לקחתי את כל ארגזי התחמושת שהיו שם, שמתי אותם בטנק שלי ושמתי את המג במקום ה-0.3, ואת ה-0.3 שמתי בתא הזיווד. ובעצם המג הזה, מבחינתי, זאת הייתה אחת המתנות היפות שקיבלתי במלחמה הזאת. כי א', אני לא הכרתי אותו, מאז קורס קצינים שעשינו קצת ירי פה וירי שם, מה שנקרא בסדאות, אבל עוצמת האש שלו הייתה כל כך משמעותית, שא', היא נתנה איזשהו ביטחון, שיש לך ביד משהו אמין, משהו טוב, גם מבחינת דיוק, גם טווחים, גם כמות, קצב אש, הרבה הרבה יותר טוב והרבה יותר גדול, ובעצם המג הזה שרת אותי לאורך כל המלחמה, עד שהוא חטף צרור בעיר סואץ, בדיוק כמה דקות אחרי שאני חטפתי צליפה מצלף מצרי שהיה באחד הבתים שם. ממש, גם אני וגם המג נפצענו, בוא נגיד במרכאות, באותו זמן. 22, הפסקת האש הראשונה. הפסקת האש הראשונה, חשבנו באמת שזה יחזיק מעמד. למרות שכולם חלק, בוא נגיד, לא האמין שזה
יחזיק מעמד. היו גם דיבורים, ואני לא שמעתי אותם בדרגים הגבוהים, אבל ככה ממה ששמענו, שאומרים שזה לא מספיק לנו, כן, ממה ששמענו ברדיו, בטרנזיסטורים וזה, שגם ממשלת ישראל, גם דיין, גם זה, אומרים, זה לא טוב לנו הפסקת האש בזמן הזה. אנחנו עכשיו נמצאים באיזושהי תנופת ניצחון וכולי, ועדיף שלא. אני זוכר שבלילה היינו באיזשהו חניון, אני לא זוכר אם זה באותו לילה או לילה קודם, נדמה לי באותו לילה, והמצרים המטירו הפגזה נוראית של קטיושות, וכנראה שבעוד גזרות המצרים הפרו את הפסקת האש והתחילו לראות, ואז בעצם, מבחינתנו בעצם לא הייתה הפסקת האש, אלא המלחמה נמשכה לאחר ההפרה הזאת של המצרים, לכיוון תעלות המים המתוקים, ומשם בעצם התקבלה ההוראה, או בלילה יכול להיות, שהמגד קיבל אותה בלילה. אנחנו קיבלנו אותה בבוקר, ביום ה-24 לחודש, שנכנסים לעיר סואץ. ממה ששמענו, ממה שידענו, לא הייתה איזושהי קבוצת פקודות מסודרת, לא היה שום דבר. נכנסים לסואץ, אף אחד לא אמר למה, אף אחד לא אמר איך. מה שמעת בקשר? בקשר שמעתי להיערך בטור מנש, כן, המחלקת פלוגה מהם ראשונה, אחריה הפלוגת החרמש למינקו, אחריה ליבק, שזה הייתי אני עם ארבעת הטנקים שלי, ואחריי היו עוד זחלבים, ואחריהם בעצם הפלוגה שלך, כן, שאתה היית האחרון בשיירה, ואנחנו בעצם היינו הגדוד הראשון שנכנס לשם, ולדעתי גם היחידי. אני לא חושב שהיו עוד גדודים שנכנסו לשם, עד כמה שראיתי, כולל בדרך החוצה, בסיום היום. וידענו שנכנסים בשיירה, מה שנקרא, מסדר צבאי, לא מנהלתית כאילו. אם רק להסתכל לצדדים ולראות ולא לראות ולא לעשות מאומות, אלא פשוט לשעות או לנסוע קדימה לכיוון הכיכר או החוף, והמטרה הייתה כמובן לאגוף או לקטר את הארמיה השלישית המצרית שהייתה בעיר סואץ, ליד הים. ידענו כביכול שהעיר ריקה, לא ראינו מטוסים מפציצים את העיר לפנינו, או תותחים שמפגיזים, כלומר אף אחד לא ריקח את העיר הזאת, כן? לפני הכניסה שלנו. ואני לתומי חשבתי שאם זה ככה, כנראה באמת שאין על מה לראות או אין מה לרקח. בסביבות 9, נדמה לי, 9:30, התחלנו לנוע פנימה, בסדר שאמרתי אותו. אחרי חצי שעה שהתחלנו, הגענו לרחובות הרחבים ובניינים של 6 או 7 קומות מצד ימין, אחר כך הייתה מסילת ברזל באמצע לכל אורך הכביש, עוד פעם כביש ועוד פעם בתים לצד השני גבוהים, כמו שדרה כזאת של זה. אני רואה קבוצה, הגעתי לה אחרי שמנה שבר ונחום ומינקו, אני רואה ליד הבניין הראשון, בכניסה לעיר, אני רואה קבוצה, היו שם בסביבות להערכתי, לא פחות מ-50 חיילים מצרים שעמדו שם. רק בודדים החזיקו רובה, כל השאר עמדו שם בלי רובים, פשוט עמדו והסתכלו עלינו. לא יודע, הייתה לי הרגשה לא טובה. לא ביקשתי רשות כמובן מנחום ולא מאף אחד, אבל אני חששתי שאם החיילים האלה יישארו שם, הם יכולים לעשות לנו צרות גם בפנים, וגם כאשר נרצה לצאת החוצה, תהיה לנו בעיה לצאת החוצה. משהו באינטואיציה שלי, באינטינקט שלי, אמר לי את הדברים האלה. לקחתי את המאג והתחלתי לראות בצורה, המרחק לא היה גדול. המרחק היה בערך 50, 60, 70 מטר, אז זיהיתי פגיעות ממש טובות על ההתחלה. חלקם ברחו. אנחנו צעק בקשר, חדל ירי, חדל ירי, הוא לא ידע אפילו מי יורה. אמרתי לו שזה אני הורה על קבוצה של חיילים שעובדים ככה, ואני זוכר שאמרתי, החיילים האלה ידפקו אותנו אחר כך. אני פוחד שהם יסגרו אותנו. המשכנו לנסוע עוד פעם בין שני בנייני קומות כאלה, עוד קבוצה.
שוב יריתי עליהם, ואז התחילה בעצם בקשר מאומת אלוהים, של צעקות, זעקות, פצועים, הרוגים, תגבורת, פינוי, ממנש, דרך מינקו ודרך כל האחרים שהיו שם, באמת היה שם קרב, אני לא יודע, זה היה, אני חושב, אחד הקרבות הכי קשים בהיסטוריה של עם ישראל, לא יודע, לא מכיר את תולדות כל הקרבות, אבל לדעתי, סואץ הוא היה אחד הקרבות הקשים ביותר. אתה רואה את הנגמשים לפניך, אתה רואה אותם נפגעים? בוודאי, אני רואה נגמשים שנשרפים, שמתפוצצים, אם זה מפגיעות של נונטט, ואם זה, אני לא יודע איך, אבל רימונים נזרקו לתוך, לתוך הנגמש פנימה מהפתח העליון. מהגגות. מהגגות. היו כאלה שממש לקחו שק כזה מלא, כנראה כמה רימונים או חומר נפץ, וזרקו אותם, וראיתי נגמשים מתפוצצים. ולא יודע, איך אומרים, המסכנים שהיה בנגמשים האלה, מה שהדהים אותי זה הקלות שבה הם נשרפים ומתקלים. הם פשוט נמוגים, הנגמשים האלה, הם נמסים. עכשיו אתם עמדתם או נת... אנחנו עמדנו איפה שצריך, כן? היה נגמש אחד שהתפוצץ ואי אפשר היה לזוז, אז דחפו אותו, מישהו שהיה קרב, נתן לו דחיפה, הזיז אותו מהדרך כדי לפנות את הדרך. אבל אנחנו זזנו ונסענו מאוד מאוד בצורה איטית. כמובן שהתחילה המאומה, אנחנו עצרנו, ניסינו לראות מאיפה יורים, מאיפה זה, כדי להשיב אש. הבעיה היא שטנק לא בנוי להילחם בתוך עיר. ומי שהכניס, להחליט, להכניס טנקים לתוך עיר, בשיירה, בתוך מצעד, כאשר אין אפשרות לצאת, לסטות שמאלה, ימינה, אחורה, כלום. אתה עומד כמו, לא יודע מה, כמו במצעד, ואתה הולך דוך ככה. אני לא יודע, טנקים במקרה הזה לא היו יעילים בכלל. היעילות של הטנקים פשוט הייתה אפסית. אפסית לגמרי. סביבות 11 בערך, אני תוך כדי דיבור בקשר, אני זוכר עם נחום, עם המגד. פתאום אני מרגיש חום בצוואר ונפסק השידור, מה שנקרא. ונחום צועק, קודם כל, ליבק, ליבק, ואחר כך הוא עבר לשם שלי, אלברט, אלברט, איפה אתה, אלברט? הוא אחרי כל הפגיעות של המפקדים שהיו לצערי בגדוד, וגם במקומות, בגדודים אחרים, הוא חשב שגם אני נפגעתי וכולי, ואני שומע אותו, אבל לא יכול לענות לו. ולא יודע, איזושהי, כמובן שהמג שלי גם כן כמה דקות אחרי זה חטף צרור, לא יודע אפילו מאיפה, כי אני הייתי עם הראש בתוך הצריח, ניסיתי לחבוש את עצמי. חטפתי צליפה מכנראה צלף שירה, וכדור חדר לי בצד ימין של הגרון, ויצא בצד שני, ובעצם פגע במטרי הכל, יצר שם בצקת גדולה בפנים. אני נכנסתי פנימה לתוך הצריח, עוד לא, הצוות שלי אפילו לא ידע שאני פצוע. הכנסתי את האצבעות, היו שם חורים. לא הצלחת להגיד בקשר פנים, שום דבר. מפצעתי. כלום, כלום, כלום. אני גם לא רציתי להבהיל אותם, כן? לא רציתי שום דבר. אחרי נשמתי, ראיתי שאני נושם, ואז נרגעתי. כי דאגתי שזה, ניסיתי לבלוע את הרוק, את הדם, לא הצלחתי. אחרי שלקחתי את החבושת מהכיס, חבשתי צד אחד, דפקתי על הכובע של הטנק השאר שהיה מתחת, כן, בחור נמוך, אני זוכר אותו, לא גדול, במיוחד, נדמה לי הוא היה טוניזאי, משהו כזה, לא זוכר, יצחק או מימון, ואני עם האצבעות ככה, כן, ואני אומר לו, ומראה לו שהוא ייתן לי עוד תחבושת. הוא ראה אותי, דבר ראשון הוא התעלף, איבד הכרה, נפל למטה על הרצפה, ירדתי למטה, הערתי אותו, הרגעתי אותו, לקחתי מהכיס שלו את התחבושת, וחבשתי גם את הצד השני, לא היה איבוד דם, לא היה דימום גדול, שום דבר מיוחד, ו... חזרתי חזרה לצריח, כמובן, אתה חייב להיות עם בחוץ כדי לראות מה קורה שם, אבל העניין של הקשר התריד אותי, ולא יודע, בככה, לא יודע, הברקה, לא הברקה של רגע,
נתתי לתותחן שלי, נתתי לו ככה דפיקה על הראש, הוא הסתובב, ואז אמרתי לו, קח את הכובע שלי, תן לי את הכובע שלך, זה קשר חוץ למגד וכו', וכתבתי לו על פתק, שהיה לי בפנקס, תודיע למגד, כן, 10, שקודקוד ליבק נפגע, כך וכך, והוא לא יכול לדבר, וזה וזה. בעצם, ככה, המשכנו את המלחמה, כאשר אני נותן לו פתקים שכותב לו את הפקודות בקצרה, והוא מעביר אותם, אם זה לפלוגה ואם זה דיווחים להעביר הלאה לגדוד. לאן הגעתם? בסופו של דבר הגענו כמעט עד לכיכר, עד לסוף הכביש. פעמיים שלחו נחום דאג שישלחו נגמש פינוי לפנות אותי. אני לא סירבתי להתפנות, מכיוון שלא היו לי כבר קצינים, נמצאו שיחד עם הטנקים הפגועים שלהם חזרו לכיוון העורף. בטנקים שלך, היו לך בעיר סואץ עוד נפגעים? לא. לא. גם הטנק שלי לא נפגע. גם הטנק שלי לא נפגע. אבל לי לא היו נפגעים מבחינת החיילים לא נפגעו, טנקים לא נפגעו בסואץ, ולשמחתי אף אחד מהחיילים שהיו לי בפלוגה גם לא נהרג. כך שנחסך ממני באמת הכאב הגדול הזה שאני אצטרך ללכת למשפחות או דבר כזה לאחר המלחמה. לא שזה, זה מזל, זה לא עניין של משהו, זה באמת עניין של מזל. אני לא לוקח איזה קרדיט על הדבר הזה חס וחלילה. ורק כשהגענו לכיכר, שמוליק אביטל, שהיה הקמבט, שהיה עם נחום בטנק, הגיע לטנק שלי ואמר, אני לוקח פיקוד, ואז הגיע לשם נגמש פינוי, לא יודע של איזה יחידה, לאיזה יחידה הוא היה שייך. נגמש הפינוי, כשעליתי עליו, כבר מינקו היה בפנים, והיה עוד נדמה לי יופי עם רגל מרוסקת, מינקו היה עם פגיעה ברגל, היו שם, שכבו שם עוד כמה חיילים שלא הכרתי, כי אני פשוט לא הייתי חלק מהגדוד, אני לא הכרתי את האנשים, אני בקושי הכרתי את החבר'ה שהיו אותי בפלוגה, ואחר כך כמובן את הקצינים ואת הסגל שהכרתי יותר מאוחר. וישב שם מפקד הנגמש פינוי, בחור צעיר, מזוקן, עיניים כחולות, ככה גדול כזה, שישב בעצם על ה... אתה המפקד, איפה שהכיפה אתה המפקד עם 0.5, בעצם ירה לכל עבר, כאשר הנגמש התחיל לשעות חזרה החוצה מכיוון העיר. בדרך הוא חטף גם כדור שחדר לו בצוואר פה, בתוך כאן, ויצא מהגב, אני פשוט ישבתי מאחורה וראיתי, הוא פשוט נפל לי כמעט לתוך הידיים. הזזתי אותו לצערי, סגרתי לו את העיניים, כיסיתי אותו ותפסתי את מקומו. באופן טבעי אני הייתי, מכל הפצועים שהיו בנגמש, הייתי הפצוע הכי בריא. בלי יכולת דיבור. בלי יכולת דיבור, אבל כל הגוף תפקד. ובאיזשהו שלב מינקו מבקש ממני לסגור את הפתח העליון של הנגמש, ואני לא מכיר נגמשים, אני אף פעם לא נסעתי בנגמש. ואז הוא הסביר לי שצריך להשחיל את הגוף החוצה מהנגמש, לשחרר שתי גומיות ולסגור את הדם. אוקיי, עשיתי את זה, וכמובן המשכתי, למזלי הרב, הנהג של הנגמש כבר עשה כנראה את הדרך הזו של פינוי הפצועים כמה פעמים לתוך העיר והחוצה, שלא הייתי צריך להגיד לנהג שום דבר, הוא פשוט ידע לאן לנסוע. וככה מבחינתי הסתיימה המלחמה. הגעתי לתאגד, ומשם פוניתי יותר מאוחר בלילה. קצת תפרט, מתי הגעת לתאגד? איך טיפלו בך? איך היה תהליך הפינוי? טוב, תהליך הפינוי בנגמש, אנחנו לקח לנו זמן, אנחנו הגענו בלילה לתאגד, כן, הנגמש הגיע בלילה, אני לא ידעתי לאן נוסעים, כן, הנהג לשמחתי ידע לאן נוסעים. הוא הגיע בלילה, כבר היה חושך לגמרי, והגענו לשם,
עזרתי לפצועים שהיו בנגמה שלי, עזרתי להם לצאת ולהביא אלונקות, ולמי שהיה צריך לשים אלונקה, לסחוב אותם החוצה. כשהגעתי לשם, היה מחזה לא נעים. לראות עשרות, אולי מאות, פצועים, שוכבים, יכול להיות שהיו גם הרוגים, על הרצפה, על אלונקות, כל אחד צועק, מים, כואב, דוקטור, כל אחד שם צורח בסיטואציה לא נעימה. ומצאתי את עצמי בעצם רץ בין הפצועים האלה ומנסה לעשות כמיטב יכולתי, לזה לתת מים ולזה להביא תחבושת ולזה להרים אלונקה לעזור למישהו וכולי וכולי, עד שאיזה רופא שהיה בתאגד, הוא חשב בהתחלה שאני מחיל הרפואה, ואומר לי, מי אתה, מה אתה? ואז אני מראה לו שאני לא פצוע וזה, ואני, היה לי איזושהי בנדנה כזאת של אבק על האף, ואז הורדתי אותה, הוא ראה פה את שתי התחבושות, והוא תפס אותי בכתפיים, הושיב אותי על האדמה, אומר, שב, אתה לא זז מכאן. ואני מסביר לו שאני בריא, אני יכול לעשות הכל, מה שב, אתה לא זז מכאן. בסביבות, אני חושב, עשר, משהו כזה, בסביבות עשר בלילה, עלינו על יסעור, שלקח אותנו לנטבג. בנטבג חיכו שורה של אמבולנסים, ובעצם פינו את כל הנפגעים, חילקו אותם או פיזרו אותנו בין בתי החולים שקלטו את הנפגעים. אני הגעתי לבית חולים מאיר בכפר סבא, גם מינקו היה איתי בבית חולים מאיר בכפר סבא. זה היה כבר משהו בסביבות 11 או 12 בלילה. והפציעה שלי הייתה פציעה לא שגרתית, כי זה היה בגרון, וכל השאר זה פגיעות גפיים או זה, ואז היו צריכים להזעיק מהבית רופא מומחה אף אוזן גרון, כדי שיבדוק את מצבי. הדבר הראשון שביקשתי זה להיכנס להתקלח, אמרתי, אני רוצה להיכנס למקלחת עד שהרופא יבוא, תנו לי, באמת נתנו לי, וזה בגדים של בית חולים, הכל, נכנסתי, עשיתי מקלחת, הגיע הרופא, בדק, מה שצריך לעשות, והוא אומר, אין מה, מבחינה רפואית אין מה לעשות, הוא אומר, זה פגיעה, צריך להגיד תודה רבה למי שפגע בך, כי הפגיעה הייתה מאוד מדויקת, לא פגע בשום דבר חיוני. אמרתי לו, אני מקווה שהוא לא נשאר בחיים, אז אין לי למי להגיד תודה רבה, ככה במוחי. ואחרי זמן מה הוא הגיע אליי, כבר לקראת נדמה לי 2 או 3 בבוקר, והוא אומר, תשמע, אתה כנראה לא תדבר תקופה מסוימת, הוא לא הגדיר. באמת, אני זוכר שלקחתי איזה דף נייר מהאחות וכתבתי לו שם, אני כבר הודעתי לבטל את כל ההופעות שלי. כן, ואז הוא פרץ בצחוק, אני צחקתי ואומר, זה ככה, אתה תצא מזה בקלות. אחרי מספר ימים שלחו אותי לבית לוינשטיין, לא יודע למה, כנראה זה נוהל. המשפחה, באו לבקר? עם המשפחה היה סיפור יוצא דופן, לא יודע כמה זמן יש לנו, כי יש סיפור בתוך סיפור. כמה שתרגיש נוח. ביום שלמחרת, האחות מתקשרת להורים שלי הביתה, אבא שלי עונה לטלפון, ואני שומע אותו ככה בלחץ, כשהיא אומרת לו, אני מדברת מבית חולים מאיר בכפר סבא, הוא כבר התחיל עם זה. לצערי, היה לו עבר של התקפי לב, והוא סבל ממחלת לב. הוא אומר לה, מה קרה? מה קרה? אני שומע אותו צועק, והיא מנסה להרגיע אותו. ואני אומר לה, ככה בלחץ, עם מה שיכולתי רק עם השפתיים באוויר. אני אומר לה, עדינות, הוא עבר, כן? הוא חולה לב, אומרת לה, עדינות, איך אומרים, אל ת... והיא אומרת לו, אברהם אלברט, הבן שלך נמצא פה בבית חולים, והוא נפצע במלחמה. מה קרה? הוא מת, הוא מת. אני שומע אותו צועק בטלפון. היא אומרת לו, לא, הוא לא מת, הכל בסדר, הוא רק פצוע, הוא פה על ידי. הוא אומר לה, סנילי, אני רוצה לדבר איתו. היא אומרת לו, הוא לא יכול לדבר. הוא אומר לה, מה את מספרת לי סיפורים? אז הוא מת, אם הוא לא יכול לדבר, אז הוא מת. באינטואיציה שלו. ואז בעצם ארגנו איזשהו טרנזיט, החמולה שלי, והגיעו לבית החולים. כולם ראו, נרגעו, אחרי שאבא מישש אותי, ספר לי את האצבעות, ספר מישש אותי בכל הגוף לראות שאני
שאני... האמא הייתה? בבקשה? אמא הייתה? בוודאי, אבא ואמא, אחים, אחיות, אחים לא היו, כל האחים היו במלחמה. אין, כולם, כל האחים היינו במלחמה, והאחיות הגיעו, ואחד הגיסים המבוגרים הגיע לשם. ואחרי כמה ימים שלחו לבית לוינשטיין, כנראה שזה איזשהו נועל אוטומטי, למרות שאני אמרתי שאין לי מה לעשות בבית לוינשטיין, אני לא צריך שיקום. ובאמת, אחרי יומיים אני עזבתי את בית לוינשטיין, ביקשתי לצאת משם ונסעתי הביתה. ואחרי נדמה לי כשבוע או 10 ימים שכבר התחלתי להשמיע קולות ולהוציא הברות ולדבר, הכי מצחיק זה שהמילים הראשונות שאמרתי, אני אמרתי אותם בכל בס כזה, כן, למשל התקראתי לאמא או לאבא, אמא, כזה נשמע כמו איזה שאגה כזאת וזה שהצחיק. חזרתי לגדוד. מאיפה המוטיבציה אחרי שנפתעת ועברת את כל המלחמה? לחזור עוד פעם לחזית. א', החזית כבר לא הייתה חזית, המלחמה הסתיימה. היה לי חשוב מאוד לדעת מה קורה עם החיילים שלי. מאוד מאוד היה לי חשוב, דווקא בגלל זה שאין להם אבא ואמא בארץ, בגלל שאין להם יחידת אם, אין להם מגד, אין להם מפה, אין להם שום דבר. זה חבר'ה שבאו ואני יודע שמי שנשאר בחיים, גומר את המלחמה, חוזר לבית ולמשפחה שלו בחול. כולם היו אנשי חול. היה לי חשוב מאוד לראות אותם. חלק כבר לא היו לצערי שם בגדוד, כי שחררו אותם בעדיפות ראשונה. אבל ראיתי אותם, התארגנו ושמחנו, ואחר כך מה שנתנו בעצם, אני נכנסתי לאיזשהו סבב של הסבות לשריון. שהתחלנו לעשות... ב-433, כן. ב-433 הפכנו לגדוד הסבה, מה שנקרא, ואני נכנסתי לתוך זה גם, ועשינו הסבות ל... היית מדריך. לחיר, כן, בוודאי, הייתי מדריך, הייתי חונך של ממפאים, נגיד, שהגיעו לקצינים בכירים שהכשירו אותם כממפאים או משהו, כממאים, כמובן. הייתי מדריך והתחלנו בעצם מ-0, וברוך השם, עד היום, אני מדי פעם נפגש במישהו שהיה חירניק או בצנחנים או בחיל אוויר, ואומר, אתה עשית לי הסבה בגללך אני בשריון או דברים כאלה. זהו, ועד פברואר אני הייתי שם, ובפברואר הלכתי. אתה שואל, מאיפה המוטיבציה? אני לא חושב שיש מוטיבציה בעניין הזה, או יש מה להסביר. זה לא מוטיבציה. אני אדם של גדל במשפחה כזאת, כל כך גדולה, שאתה יודע להסתפק במועד, אתה יודע לתת, ואתה יודע לתת כתף, ואתה יודע להיות שם כשצריכים אותך, וגם כשלא צריכים אותך. שאתה תמיד מסתכל, גם בתור ילד. אני זוכר, הייתי בגיל 6-7, אמא הייתה צריכה ללכת לקופת חולים או לקניות, כן? הגדולים לא היו בבית. אברהם, תשמור על האחים שלך, אני הולכת. בגיל 6-7, היום ילד בגיל 12 מביאים לו בייביסיטר. אז זה לא יודע אם זה מוטיבציה, זה יותר היה באמת דאגה לחיילים. לבוא ולראות מה קורה, והגורל של עם ישראל, אני לא ידעתי איך זה נגמר, לא נגמר, אני לא ידעתי מה יהיה אחר כך. לא מהרתי לחזור למשמר הגבול, כי אין לי מה לעשות שם, משהו דחוף לא היה שם. זהו, ובפברואר השתחררתי, סיימתי את המילואים, וחזרתי למשמר הגבול, ולחיים הרגילים שלי. איך השפיע מאורות המלחמה? ומה שחווית, הפציעה, כל הדברים על המשך החיים שלך. זה היה זיכרון, זה לא היה, זה היה עדיין זיכרון. לא הייתה שום טראומה. היו לי המון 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 כאדם וכאזרח וכאדם בוגר, היו לי אחר כך המון השגות וטענות כנגד כשהתחלתי לקרוא ולהבין מה היה התהליך לפני מלחמת יום הכיפור, ומה היו הפשלות שהיו לפני מלחמת יום הכיפורים, מה היו השיקולים, וזה מאוד הכעיס אותי, ברמה של מין, לא איבוד אמון, אבל בהחלט לפקפק, בוא נגיד, באמון המוחלט שהיה לי עד אז,
במערכת הפוליטית, במערכת הצבאית. זה זיכרון שאני מנסה להעביר אותו גם לילדים, לספר אותו לחברים. אני לא מדבר על זה הרבה. כי זה לא משהו שיושב לי שאני, איך אומרים, בוער בעצמותיי. אתה לא מרגיש שעברת טראומה, אבל היא לא השפיעה עליך כל כך. מבחינתי זאת לא הייתה טראומה. אני מצטער, איך אומרים, לאכזב. זאת לא הייתה טראומה. גם הפציעה מבחינתי לא הייתה טראומה. המלחמה לא הייתה טראומה. וכשאתה בחור צעיר וזה, אז אתה אוהב את האקשן. ולפני המלחמה הזאת היו כמה מלחמות קטנות, כן? את המבצע הגדול בקרמה, את ימי הקרב הגדולים שעשינו ברמת הגולן, בסוריה, כנגד הקו הראשון והשני הסורי, אחרי שהפגיזו את היישובים. זאת אומרת, לא הייתה כאן טראומה, זה לא היה טראומה אישית, יכול להיות שטראומה לאומית או טראומה אחרת ברמה האישית, לא הרגשתי טראומה, אני לא הרגשתי שהמלחמה הזאת השפיעה עליי בצורה ההפך. אני לאחר הפציעה וחזרתי למשמר הגבול, וגם במשמר הגבול וגם בבית החולים החליטו להוריד לי פרופיל בגלל הפציעה. ואני נלחמתי, אני אמרתי, על מה אתם מורידים פרופיל? על מה? הגוף בריא, אני יכול לרוץ, אני יכול לתפקד, אני יכול לעשות הכל הכל. על מה להוריד פרופיל? על זה שאני הפסקתי לשיר? אז זה לא מורידים פרופיל. ונשארתי עם פרופיל 97, חזרתי למשמר הגבול, ונשארתי שם עוד תקופה מסוימת, שאחריה הפכתי להיות, או נקראתי להיות מפקד עיר במעלות, כמו שאמרתי בתחילת הדרך. ב-76 עזבתי, והלכתי לחיים, חלקם ציבוריים, חלקם בתעשייה. יש לך עוד מה להוסיף? כי אני... לא, זה הסיפור, אני חושב אולי אפילו הארכתי מדי. תודה רבה. אני לך. אני סוגר. טוב.